לגדול בידיים טובות. מעניין מאוד לדעת איפה מפלצות גרות, איפה הן מתרוצצות, או בכלל מה הן רוצות. זה הזמן לגלות מהו גן המפלצות. עוד תוכלו לראות אותנו, להכיר גם את כולנו, הפכו לה את פחדני, אף על פי וגם סנני, גם בצב לבא אפילו רק כמוני וחצינו, את חייך נשאר לקרוס למפלצת הבוס. אני יש לי שם קצת משונה, מה אתם לא מרגישים כמה אני שונא? הדבר היחיד שממנו אני נהנה הוא שאני שונא, מה בעיקר לא משנה.